תראה מה יש לה. יש לה זה. מה שלך זה? תביא לי. כן. תביא לי. תודה. קח אותו לבית. טוב? הנה, מה קוראים לה? אגם. קוראים לה אגם. ואמא שלך מה קוראים לה? אמנדה. ואבא מה קוראים לו? מה קוראים לו אבא? מה קוראים לו? מה, לא קוראים לו? היא לא יודעת. כבר. מה קוראים לו? שכחתי. אופיר. אופיר, תגיד אופיר. וסבתא וכולם, תגיד. מה קוראים לסבתא? לא יודעת. מה קוראים לסבתא? יאללה, בוא נלך.